שמזמן לא ראית כל כך הרבה טרקטורונים, נכון? אתה זוכר את הפעם הקודמת שהיינו בדרום הר חברון? היום אנחנו מעניקים כאן לכל החוואים באזור בגוש טלמונים דולב, סריה של מרכיבי ביטחון. תגיד לי ראש המועצה, מה אתה? רק 20 חוות במערב בנימין שאושרו עד כה. זה לא פה עוד כמה חודשים עוד פעם עם עוד נגלה כזאת לעוד חוות. ככה תופסים כאן, תקשיבו טוב עכשיו ברצינות. מה זה אומר שהוא מקבל רנג'ר? רציני עכשיו?